בפרופיל הלינקדאין מופיעה שורת הדליין, תחת השם שלכם, כך שבכל פעולה שתעשו, שמכם יופיע בליווי שורה זו. שורת ההדליין היא חשובה ביותר, ולכן נצלו בחוכמה את 120 התווים העומדים לרשותכם כדי למשוך תשומת לב ולהדגיש את הערך המוסף שלכם. שימו לב שאם לא תכתבו משהו בשורת ההדליין שלכם, לינקדאין יגדיר את התפקיד האחרון שלכם כברירת המחדל.